אללהו אכבר! אללהו אכבר! תפדל יא אבני, בוא לפה. אבל אני פה באמצע! אללהו אכבר ואכבר! אללהו! تعال تفضل يا ابني بقول لك כן, אבא. אני רוצה להגיד לך משהו חשוב. בעוד 3 ימים יגיע היום שלך. מה היום שלי? אבל קילחתי את סבא לפני שבוע. לא סבא. בעוד 3 ימים יגיע היום שלך, שאתה תהיה גבר. מה, יום הולדת 18? נו, אבא, סגרת ליצן? מישהו בו אופטימי. בכל מקרה, בעוד 3 ימים יגיע היום שלך להגיע לשמיים. אני? לשמיים? ואתה תקבל גם 7 בתולות. אבל אבא, מה זה 7? באורגינל זה 72. בטח, 72. גם תקבל גם על טאץ'. וואלה? טוב, חכי, אני מביא לך משהו טוב. מתנה? מתנה. הנה, קח, תמדוד. לא, זה לא זה. זה היה של סבתא. הנה. זה היה של סבא רבא שלך, וגם שלי. עכשיו שלך. אבא, אני מתרגש. יופי. אבל אל תיגע בכפתור שמה. עוד 3 ימים רק. מה, בכפתור הזה? לא, אל תיגע בכפתור. באיזה כפתור לא לגעת בכפתור הזה? אללהו אכבר, מה רוצה ילד הזה ממני? להרוג אותי? תראה, אבא, ראיתי פה עוד כפתור. בסדר, התבדחתי. לא. לקורנל ופויול היקרים. אנטר. שמי מחמוד, ואני צריך את עזרתכם בדחיפות. אנטר. קורנל ופויול! מה המצב, פויול? מה קרה? הכל בסדר? אני מרגיש חרא. אתה נראה גם קצת חרא. זה הכל התחיל שבוע שעבר, כשאני וקרם הצטלמנו לפרסומת. גם הילד שלכם מבולבל מינית. אמא? אתם רוצים שהילד שלכם יהיה כמוכם? קנו עוד היום גייבר, שגם הילד שלכם יצא מהשידה. חדש בחנויות, בטעמים קונדום תות, זקפת בננה ופליטת וניל. קורנל? תגיד, חרבנת עכשיו? לא. קורנל, אתה חייב לעזור לי. אני יודע. יאללה, סתובב, פויול. אוקיי. לקורנל ופויול היקרים, שמי מחמוד, ואני צריך את עזרתכם בדחיפות. בעוד שבוע יש לי דייט עם 72 בתולות וגם על טאץ'. הבעיה היא שאני נראה כמו רפי. בבקשה, תעזרו לי. מחמוד היקר, נשמח לעזור לך. תגיע מחר בשעה 12 לרחוב שנקין בתל אביב, שם תפגוש את קרם. סנד.
היי מהמם! היי קרם. בייבי, אני חייב את עזרתך. עוד מעט יגיע לכאן מחמוד, בחור צעיר, חסון ומתוח. אנחנו צריכים להכין אותו לדייט חשוב. להכין? מה זאת אומרת להכין? הוא ערבי? מייקובר! מייקובר! אהלן וסהלן, מי זה קריים? מחמודי, בוא, זה אני! זה קודר מדי? כן, אבל... זה מסנפר עיניים. בא לך? כזה בדיוק יש לאמא שלי. גורג'ס! אולד פשן. ניו פשן. פשוט תיתן לו הרמה שלמה של בגדים והוא ימדוד, אוקיי לידר? מה? אבל כמה? אבל... אוקיי. בהצלחה בונבון! היי קורנל! קרם, מחמוד הגיע אליך? ברור ממי, מה אתה דואג? הוא בידיים טובות. יופי, יופי. מחר הדייט ואני סומך עליך, אה? מה זה? יש הפרעות בקו, אתה נשמע מקוטע. לא, זה פויול. הוא אכל יותר מדי גייבר. אמא, ואני עוד בצילומים פירקתי ארגז שלם. יאללה, סתובב, פויול. רגע. תמצא למחמוד בגד אש. קרם, אתה יכול לבוא לעזור לי רגע? מגיע דובשון. טוב, נסיכים, אני חייב לעוף. נשיקות, טאטה. ביי. ביי. אומייגאד! מי עיצב את זה, אבו שוקרי? בטח, זה אבו שוקרי מקורי. זה היה של סבא, רבא שלי. מה אכפת לי? ועם זה אתה אמור לצאת לדייט עם הבנות? כן, הם מתות על זה. כל עוד אני הסטייליסט פה, אף אחד לא לובש את זה לדייט, בטח לא אתה. אנחנו כבר נדאג לך. שלום ילדים, והיום נלמד להכין חגורת נפץ אופנתית. והמצרכים הם חגורה, הלובלו של קרם, מסמרים, ברגים, בד אדום זוהר, פייטים, נשל של נחש, וכמובן חבילה של נצנצים. נצצים? זוז! נצצים! נצא לדרך! מי אמר שסמלה זה רק לבנות? גם מל גיבסון לבש סמלה. ואני מל גיבסון. קורנל? קורנל! קורנל! אני מל גיבסון! מה? מה עם החגורת נפץ? שיט! שכחתי מזה! בוא מהר! אוקיי. קבלו אותי! OMG! איזה חגורה הורסת ממש כמו בשנקין. מחמודי, אני בא! היי ירדנוש, מה ניש? היי קרם. מה זה הריח הנורא הזה? ומה זה החגורה המאלפת הזאת? נכון גלם? זה עיצוב שלי. יואו, ירדן, איזה סירחון, אתה חייב לעשות משהו מהריח.
קרם, אתה חייב לעזוב. רגע, יש לך מצית? כן, למה? תדליק אותה, ואני אעלים את כל הריח. אללהו אכבר! אוי, שיט, מנייק. בואנה. מה עשיתי? מה קרה? לא עשיתי כלום. אני אגיד לך מה קרה. חכמון, שים לו אזיקים. מה? אבל מה? זה לוחץ? לא! יש לך את הזכות לשמור על השתיקה. אבל אני זכאי, זה בכלל לא אני! כשנותנים לכם זכויות, אז כדאי לכם לקחת אותם. כיף. מה? לא. אני עוד אלקום בכם! אל תיגעו לי בחומוס! קרים, וואי, סוף סוף הביאו לנו שהיד חתיך, אללהו אכבר. היי ליידיז! מה זה? איזה תלבושת מהממת! מה זה, פשמינה? אללה יסתור, הד אל-נשנש. Heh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 eכככךככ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